אל תשאלו מה קרה. מה? החליטו להעמיס חציר גם בלילות? לא, הפוך. מה, החליטו להעמיס בלילות חציר? ארי, מה ארי? מפוטר. זהו, אין יותר ארי, אין יותר שיעורי ספורט ואין יותר חציר, אין עבודות יותר. מה זה? כן. באו ממשרד החינוך או משהו ולקחו אותו כמו איזה רוצח סדרתי. די, נו! אני לא מאמין. אני לא מאמין. אין חציר, חבר'ה, אין חציר! אני מתערב איתכם שזאת ליאורה. זאת ליאורה. ולכן, לאור הנסיבות